טוב, אז קוראים לי עומר סניור. אני לומד אצל דיוויד שוגרמן אנגלית, והחלום שלי בעצם הוא להיות שחקן כדורגל ברמות הכי גבוהות. כרגע אני משחק כדורגל, שחקן כדורגל למעשה בהפועל תל אביב, בבוגרים. אם אני רוצה להיות שחקן כדורגל ברמות הכי גבוהות באירופה, אז מן הסתם אני חייב לדעת אנגלית. בעיניי דיוויד הוא כמו חבר, אח גדול, אני לא יודע איך לקרוא לזה. אנחנו עושים שיעורים בזום, אנחנו בעצם מדברים אנגלית. אני באמת, בשיא הכנות, לפני דיוויד, אני הייתי מאוד חסר ביטחון, והאנגלית שלי הייתה ממש לא ברמת הבייסיק אפילו, לא ידעתי מעל הבייסיק כלום. ובעזרת דיוויד, שאנחנו באמת עובדים קשה וכל המדברים ביחד, וגם חוץ מהשיעורים עצמם, אנחנו מדברים מחוץ לשיעורים, אם זה שיעורי בית שהוא נותן או הקלטות, וגם השיעורי בית שהוא נותן הם מאוד מיוחדים וכיפים, כך שאתה לא נהנה, אתה שמח לבוא לשיעורים, אתה משתפר, אתה לומד, ואנחנו מתמידים, ואנחנו מרגישים שיפור גדול.